שלום וברכה, כולם מכירים את התחושה שעומדים מול ציבור, מנסים להעביר איזשהו מסר ולא מצליחים להשחיל משפט בלי שאנשים מתפרצים. אחד הסימנים שחז"ל נותנים למי הוא חכם אמיתי, זה אחד שלא נכנס לתוך דברי חברו. ואילו בפרשה שלנו משה רבנו שולח את המרגלים לתת דוח מצב על ארץ ישראל, שואל אותם כל מיני שאלות, והם באים ובאמצע שהם נותנים את התשובות, כלב בן יפונה מתפרץ ועוצר אותה. ונשאלת השאלה למה? מילא אם הם היו מתחילים לומר דבר שלילי, אז צריך לעצור אותם. אבל הוא עצר אותם בעוד שהם בסך הכל נותנים תשובות לשאלות שמשה רבנו שאל אותם. אז בואו נעיין קצת בשליחות של משה רבנו. היא למעשה מורכבת משני חלקים. השלב הראשון, משה רבנו מבקש מהם לבדוק האם העם היושב בארץ הוא חזק או חלש, והדבר השני, האם הארץ היא שמנה או רזה, ונותן להם גם משימה והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ. המרגלים הופכים את הסדר. הם עונים לו קודם כל על השאלה השנייה, הם אומרים לו, באנו אל הארץ וזה ארץ זבת חלב ודבש וזה פריה. הם מקיימים את השליחות שלו להביא קצת התחזקתם ולקחתם מפרי הארץ. ואז הם אומרים, והעם היושב בה, עם חזק מאוד, יושב בערים בצורות עד השמיים, עם מאוד חזק. אבל לכאורה אין פה בעיה, הם למעשה מוסרים דוח מצב למשה רבנו על המצב בארץ ישראל. והבעיה מתחילה אחר כך בדברים שלהם, שהם אומרים ארץ אוכלת יושביה היא ושהם לא נוכל לעלות. אם כלב היה מתפרץ בשלב הזה היינו מבינים, אבל כלב התפרץ בשלב היותר מוקדם, רק כשהם נתנו את הדוח מצב, כבר כלב אומר ויעש כלב את העם אל משה. ונשאלת השאלה על מדוע כלב התפרץ בעוד שחבריו לכאורה אומרים דברים שהם לא שליליים. מספרים על אחד מבחירי התלמידים של אבא גיד ממזריט שהיה נקרא וולפר. יום אחד הוא והאדמור הזקן למדו בעליית הגג והתחיל עשן למלא את החדר. התלונן הוולפר ואמר, לא מתאים שתלמידים של כמונו יזכו ליחס גשמי כל כך ירוד. האדמור הזקן אמר, נכנסה בו תולעת. מה פירוש? נכנסה בו התועלת האישית שלו, התחיל לשים את האגו שלו ואת הרצונות האישיים שלו לפני הכל, ואי אפשר לדעת לאן הדבר יגיע. זה כמו שרואים תפוח שהוא נראה יפה מבחוץ, אבל אם יש תולעת מכרסמת בו, הוא לאט לאט ילך וירקב. וזה מה שקרה לוולפר, שהוא הידרדר מאוד מאוד מבחינה רוחנית, עד שהיה מכונה הנופל. גם כלב בן יפונה מצא תולעת אצל המרגלים. איפה התולעת? איך הוא זיהה אותה? הוא שם לב שהם שינו את הסדר. אצל משה רבנו היה חשוב דבר ראשון לדעת האם העם הוא חזק או חלש, לדעת להכין את הצבא לשיטת הרמב"ן. והם לא התרכזו בזה, הם התרכזו במה יצא לי מזה. הם אמרו, הם השיבו על השאלה, באנו לארץ וגם זאת ארץ שמנה, זבת חלב ודבש. הם התעסקו בגשמיות, התעסקו בעניין, בפן האישי, מה יצא לי מזה. ולכן, כאשר הוא זיהה את התולעת, את התועלת שהם שמו את עצמם לפני הרצון האלוקי, לפני השליחות של משה, הוא הבין שרק דברים שליליים יצאו מזה בעתיד. הרי אדם שרואה את האינטרס שלו לא ילך וילחם במסירות נפש, אלא עדיף לו להישאר במדבר, תחת ענני הכבוד, והוא כמובן יגיד ארץ אוכלת יושביה. לכן כאשר הוא זיהה את התולעת שמרכיבה את הכל, הוא עצר אותם ונכנס באמצע הדברים שלהם. לאדמור הזקן היה חסיד בשם רבי זלמן שנפל לחובות קשים. הוא הגיע לאדמור הזקן והתלונן שהוא חייב להחזיר את הכסף ללווים, והוא חייב את הכסף לגבי הצדקה, והוא חייב כסף למשפחה שלו. כל אותו הזמן האדמור הזקן יושב כאשר ראשו בין כתפיו ומקשיב. פתאום הוא מרים את הראש, מישיר מבט לרבי זלמן ואומר לו בפנים של להבת אש, אתה כל הזמן אומר מה אתה צריך, אבל למה אתה לא שואל מה צורך יש בך? בשביל מה בכלל צריכים אותך? כששמע את זה רבי זלמן, הוא התעלף, וכשהוא הוקם, הוא לקח את הדברים ברצינות והפך לאיש חדש. זה נכון, אנחנו אנשים שחושבים איפה אני נמצא בתוך התמונה, מה יצא לי מזה? זה אחת השאלות שהאגו שלנו שואל.
וזו שאלה לגיטימית ומותר לנו לשאול אותה, וגם אנחנו צריכים לשאול אותה. השאלה היא מתי. קודם כל אנחנו צריכים לשים את רצון השם, ורק לאחר מכן את הרצון האישי שלנו, אם זה מסתדר ואין קונפליקט עם רצון השם. וזה החטא שחטאו המרגלים, שהם קודם כל שמו את הפן האישי שלהם, הם רצו לדעת מה יצא לי מזה, הטובה הארץ, אמרה, ולכן הם ישיבו ארץ זבת חלב ודבש, ואילו רצון השם הם שמו בצד, שמו בסוף. ואנחנו צריכים שרצון השם, כמו בסיפור עם המרגלים, שהוא שלח אותם לדעת, התכלית הייתה של הריגול לכבוש את הארץ. לכן הם היו צריכים להשיב קודם כל, האם העם הוא חזק או חלש, כמו שמשה רבנו אמר להם. לשים את רצון השם לפני הרצון האישי שלנו. ובדרך הזו נזכה לעניין הגדול של הלא נעלה וירשנו אותה.